תמ"ט סעיף א', אומר השולחון אורו חנות של ישראל ומלאי, הסחורה שבתוכה גם של ישראל, ופועלים הנכנסים לשם אינם יהודים, ונמצא שם חמץ לאחר הפסח. חנות שהיא שייכת ליהודי. החנות עצמה, והמלאי, והסחורה שיש בה, גם היא של יהודי. החנות הזאת מוכרת דברי מזון. שבתוכם גם חמץ. הפועלים שעובדים בחנות הם גויים. לאחר פסח מצאו באותה חנות חמץ. השאלה היא, האם החמץ שנמצא בחנות לאחר הפסח הוא מהמלאי של היהודי, ואז החמץ הזה הוא חמץ שעבר עליו הפסח והוא אסור בהנאה לאחר הפסח, או שהחמץ שנמצא לאחר הפסח הוא נפל מהגויים וממילא מכיוון שהוא נפל מהפועלים הגויים הוא חמץ של גוי שעבר עליו הפסח חמץ של גוי שעבר עליו הפסח הוא מותר בהנאה אומר השולחן ערוך אסור בהנאה אותו חמץ שנמצא בחנות שהיא בבעלות יהודי הסחורה דהיינו מיני המזון שנמכרים בחנות הם של יהודי. אף על פי שהפועלים שעובדים שם הם גויים, לא תולים שהחמץ שנמצא שם אחרי פסח הוא מהפועלים הגויים והוא מותר, אלא מחמירים שהחמץ הוא מהסחורה שבבעלות היהודי והחמץ לאחר הפסח שנמצא באותה חנות אסור, כדין חמץ של יהודי שעבר עליו הפסח. למה לא נתלה שהחמץ נפל מהגויים? למה תולים שהחמץ הוא משל הסחורה של היהודי? מסביר המשנה ברורה נקרא בפנים בסעיף קטן ג' דתלין אין שחמץ זה של החנות הוא ולא מפועליה אף שהם רגילים שם משום שהחמץ שבחנות הוא קבוע שם ותדיר ותפה יש לתלות שנשאר שם מחמץ שלו שלא מצא בעת הבדיקה הוא פשוט, דמאירי שמצא תכף אחר הפסח, בניין שאין לתלות שהחמץ של עכשיו. בפסח החנות הייתה סגורה, חנות בבעלות יהודי. תולים שהחמץ שנמצא לאחר הפסח הוא של היהודי, מהמלאי. שהיהודי לא בדק מספיק, הוא לא בדק טוב. וימי להחמץ הזה הוא חמץ שעבר עליו הפסח ולא תועלים שהוא מהפועלים. ולמה? כמו שמסביר המשנה ברורה, משום שהחמץ שבחנות הוא קבוע ותדיר. דווקא אם הוא מצא את החמץ מיד לאחר הפסח, לא כעבור זמן. כעבור זמן, אז תולים שהחמץ הזה הגיע לאחר הפסח, ואין פה בכלל נידון, ודאי שהוא מותר. מה מוכרים בחנות הזאת? אומר המשנה פה קטן א', סחורה, פת ויין וקעיי גבנה. ממשיך השולחן ערוך לדוגמה הפוכה. חנות של אינו יהודי ומלאי של אינו יהודי ופועלים יהודים. חמץ שנמצא שם מותר אפילו באכילה. ושוב, כי אנחנו הולכים תמיד אחרי המלאי שבחנות. אם החנות והמלאי שבה שייכים ליהודי, חמץ שנמצא שם אחרי הפסח אסור בהנאה, כמו שכתוב בשולחן אורך בתחילת הסעיף. אם החנות והמלאי שייכים לגויים, החמץ שנמצא בה אחרי פסח מותר בהנאה. אף על פי שהפועלים שם הם יהודים, כי תולים תמיד בחנות ולא תולים בפועלים שנכנסים משם, לכולי ולחומרי. לכולי, שאם החנות והמלאי של גויים, אף על פי שהפועלים יהודים בחמץ מותר, ולחומרי, שאם החנות של יהודים, אף על פי שהפועלים גויים, חמץ שנמצא שם לאחר הפסח, החמץ אסור. המשנה ברא בסעיף קטן ד' מדבר על הדוגמה ההפוכה שהחמץ וה... שהחנות והמלאי של גויים ואף על פי שהפועלים הם יהודים החמץ מותר לאחר הפסח. אפילו אם הייתה חנות סגורה כל ימי הפסח דלייקל המיטלי שהנוכרי בא לחנות הכניס שם חמץ זה בפסח. ובוודאי חמץ זה מקודם הפסח הוא. דהיינו המשנה הבראה אומר שבאופן כזה שהחנות שייכת לגויים אף על פי שהייתה סגורה בפסח בכל זאת תולים שהם של הגויים ולא של היהודים שעבדו שם לפני פסח. כי אם החנות הייתה פתוחה בפסח, ברור שנתלה שזה מהחנות. כי היהודים לא נכנסו לשם עם חמץ בפסח. מסיים השולחן ערוך, כך גרסת רש"י ורבינו היי, שהולכים תמיד אחרי בעל החנות, אחרי המלאי. אבל רך גורס בהפך. לפי רך, הולכים אחרי הפועלים ולא אחרי היהודים. ולא אחרי המלאי. ואחרי בעל החנות, לכולי ולחומרי. באופן כזה שהחנות והמלאי שייכים ליהודים והפועלים הם גויים, החמץ שנמצא שם מותר. באופן שהחנות והמלאי של גויים והפועלים הם יהודים, החמץ שנמצא שם אחר פסח אסור. אבל יש גם כאלה שמסבירים פשט אחר בדברי רך. והם טוענים שרך מדבר באופן כזה שהחנות לא מוכרת מיני מזון. נקרא דברי המשנה ברוך בסעיף קטן אי. למה תמיד ללכת אחרי הפועלים? אומר המשנה ברורה, דאוסובר דתא לינן יותר בפועלים שמצויים שם תמיד, בין לקו בין לחומרי. ולעניין דינן אקטינן כדעה כמאייסה, שהולכים אחרי החנות, אחרי המלאי. ויש שכתבו דלא יפולי כלל, רך לא חולק. ולא יקוהאמרי דאו בשרייסה אלא בכגון שלא היה בחנות מיני מזון, הקשר סחורות. אבל אם היה בחנות מיני מזון, גם לדעה זו בוסר חנות אז לינן, שהחמץ שם קבוע ותדיר. עוד אומר המשנה בו, חמץ שנמצא אחר הפסח, ולא ידינן אם הוא של עקום או של ישראל, יש דעות בין האחרונים. חמץ נמצא אחר פסח ולא יודעים האם החמץ בבעלות ישראל וזה חמץ שעבר על הפסח והוא אסור, או שהחמץ בבעלות גויים ואז החמץ מותר לאחר הפסח. יש דעות בין הפוסקים. בין האחרונים, יש שכתבו שמותר בענה ואסור באכילה. ויש שמקילים ואומרים דגם באכילה מותר כי שאספי כדירה בונו דלקולי אזלינן יש אומרים שגם באכילה הוא מותר. למה ספק את דרבנן? חמץ שבר עליו הפסח, איסורו הוא מדרבנן. יש לנו ספק על החמץ הזה, האם בפסח הוא היה של יהודי או גוי? במילים אחרות, יש לנו ספק האם החמץ הזה, גזרו בו חז"ל איסור של חמץ שבר עליו הפסח או לא? ספק את דרבנן לכולי. אבל אומר המשנה אברהם, באותו מקום רוב ישראל מצויים אסור בהנאה. דוודאי מישראל נפל. אם רוב התושבים באותו מקום, אם רוב המצויים באותו מקום הם יהודים, אז ודאי שסביר לתלות שהחמץ הזה שאנחנו מוצאים עכשיו הוא חמץ שנפל מהיהודי והוא אסור לאחר הפסח. וכל זה כשנמצא מיד אחר הפסח או שהפת ישן שאי אפשר לומר שנפל אחר הפסח. אבל אם אפשר לתלות שנפל אחר הפסח מותר אפילו באכילה בכל עניין. אם יש לתלות שהחמץ הזה שהוא מוצא עכשיו הוא נפל אחר הפסח, ודאי שהחמץ מותר. כגון שאם הוא לא מוצא אותו מיד אחרי פסח דיותר השליטות שמאחר הפסח הוא ומשנתלה לומר שמשרעיל נפר קודם הפסח, זה זמן מרובה כזה לא היה מונח בדרך. אז לכן תולים שהחמץ הזה שנמצא הוא חמץ שנאפל לאחר הפסח והוא מותר ודאי באכילה.